רויקי? כן. רצית לבוא לך לתרבות, רצית לדבר עם אנשים. בוא תנסה להסביר להם את הקשיים של ילד אוטיסט. אני אסביר את הקשיים שלי בערך. הקשיים שלי אולי לא כמו כל ילד אוטיסט. אין שני ילדים אוטיסטים אותו דבר. אבל עדיין יש לי קשיים באותו בסיס. יש לי קשיים במצבים חברתיים. הקושי הכי גדול שלי הוא, למשל, כשיש פעילות או משהו שמארגנים, קשה לי משני מובנים. אחת, להבין את מי שמדבר לקבוצת ילדים, להבין אותו עכשיו, הוא מדבר ואני צריך לעשות את הכל עכשיו. ויש לי גם קושי מוטורי בפעילויות, למשל. אבל אני חי את זה עם החיים. זה לא משהו שאני צריך להתייחס אליו. ובעיקר רציתי לתת מחשבה אחרת על אוטיזם. תסתכלו בצד השני. גם אוטיסטים בתפקוד קצת יותר נמוך. אם אתם מסתכלים עליהם מהצד השני, הם טובים בדברים יותר מילדים אחרים. אוטיזם זה דבר טוב. וזו בטח לא כללה. אני מקווה שבעתיד ילדים אוטיסטים יקבלו יחס שוויוני, ושלא יתייחסו לזה יותר מדי, בעיקר לא כלקות. המדהים. אני דורש יחס שוויוני. תהנו, קיבלתם שיעור מה עושים בגנים. תודה.